בתחילת השבוע הבא צפויים לחזור ילדי הגנים ותלמידי כיתות א' עד ג' לשגרה מדורגת, אבל יש לא מעט קשיים בדרך. הם השפרטו במשרד החינוך כיצד החזרה ללימודים תיראה. על הלוח! בגני הילדים תהיה חלוקה לשתי קבוצות, אחת מיום ראשון עד שלישי והשנייה מרביעי עד שישי. בכל קבוצה ילמדו 15 ואפשר גם 17 ילדים, בכפוף לאישור משרד הבריאות. בין הילדים ישמר ריחוק ככל הניתן, יום הלימודים יימשך 6 שעות עם אותה גננת לשתי הקבוצות. תלמידי הגנים והכיתות הנמוכות, אנחנו קראנו את המתווה ואנו חוששים מאוד שאם לא יחזרו תלמידי הגנים לשבוע עבודה מלא, והתלמידים לא יחזרו לחמישה או שישה ימים בשבוע, ההורים לא יוכלו לחזור לשגרת עבודה. ילדי כיתות א' עד ג' ללמדו 5 שעות בלבד ביום, בקבוצות של עד 15 תלמידים. לכל קבוצה תהיה מחנכת ומורה נוסף קבועים. כל תלמיד יישב בשולחן נפרד וישמר מרחק של 2 מטרים בין תלמיד לתלמיד. הכניסה לתאי השירותים תהיה ללא התקהלות, ותלמידי כיתות ב' וג' יחויבו לעטות מסכה בבית הספר, אך לא במהלך השיעור. בכל בוקר ימסרו ההורים הצהרת חום של ילדיהם. אבל יש הורים שהמתווה הזה לא מקובל עליהם, והם לא ישלחו את הילדים לבית הספר. אני ביום ראשון לא מתכנת לשלוח את הילד שלי לגן, כל עוד יש נדבקים והמצב עדיין לא בטוח, אנחנו נחכה ונראה, מעדיפים להשאיר אותו בבית. אנחנו כרגע לא הולכים לשלוח את הילדים לבית הספר ולגנים. בעצם אנחנו לא חושבים שבגילאים האלה הם יכולים ומסוגלים להקפיד על כל ההנחיות, לשמור על היגיינה בצורה מיטבית, ולשמור מרחק מהחברים בזמן משחק. במגזר הערבי יש מי שדורש שהמתווה לא יחול עליהם בשל העלייה באחוזי התחלואה במגזר ובשל צום הרמדאן. אנחנו חושבים שלא צריך לפתוח את בתי הספר עכשיו, צריך לחכות עוד שבועיים, להעריך את המצב, לשבת עם הנהגת האוכלוסייה הערבית, ואז נראה את ההתפתחויות. אתגר נוסף הוא המסגרות עד גיל 3. אמנם במעונות היום ניתן יהיה לקיים שגרה בעד 6 ימים בשבוע, בתנאי ששומרים על מגבלה של 15 פעוטות, אבל הגננות בגנים הפרטיים ובמעונות המפוקחים הודיעו שכלל אין בכוונתם לחזור לשגרה ביום ראשון. אנחנו את המשחק הזה לא יכולים לשחק יותר, וקוראים באופן דחוף ומיידי למקבלי ההחלטות, קחו אחריות, שאם לא, לא יישארו מעונות יום פרטיים. במצב דברים זה, לא ייפתחו רוב מעונות היום הפרטיים בישראל ביום ראשון הקרוב. מחר תערוך התאחדות מעונות היום הפרטיים הפגנה מול משרדי הממשלה והכנסת.